החיוך שלך מרוח על כל העיר, כמו הבטחה גדולה. יש לך עדת מעריצים, כן, שרים איתך במקלה. מה יש לומר? כל הכרטיסים נמכרו מראש. מה יש לומר? אל תיתן לזה לעלות לך לראש. דו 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 דו. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו? בשביל מישהו? זה נראה כמו קלף פתוח. אתה דובר, אתה גם הסוס, פותחים לך דלתות כולם, כן, ומדברים בנימוס. אתה יושב ומצטלם ממש כמו סמל הצלחה. אתה חושב שהעולם כולו מונח כבר בכיסך. דו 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 דו. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו? בשביל מישהו? זהר שלא ידליקו אור ותתעורר פתאום, ואז תראה מלמעלה עד למטה יש אותו מרחק, ואז תלמד מי יהיה האחרון אשר יצחק. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו? בשביל מישהו? כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו?